ניטה לאוזן, שף קוליטו, מובילה צוות פרויקט מהנדסי מזון של ויגן פרנדלי. והיום אנחנו עושים פרויקט מיוחד, לוקחים עוגת שוקולד שלנו והופכים אותה לויגן. בואו נראה איך זה קורה. אז הכנו עוגת ריתמוס שוקולד, שהיא במקור הייתה עוגה חלבית. אמרנו אותה לעוגה טבעונית. האתגרים שלנו היום זה כמובן ביצים, זה שמנת, זה חלב, זה ג'לטין. הבסיס הוא בסיס עוגיות עם שברי שוקולד ושברי אגוזי לוז, רעפי שוקולד ואיתור של זהב. המוצר הסופי יצא לי יותר טעים באמת, אבל, ואני יצא לי יותר טעים מהחלבי שלנו. המשחק של הטקסטורות והמרקמים בעוגה, זה כל כך כיף, יש לי ממש חגיגה שוקולדית בפה, שזה פשוט נהדר. זה, וואו. זו לגמרי עוגת מוס בהגדרה שלה. חד משמעית. חכה כבר למוצר הבא שלנו. קדימה.